שלום, בוקר טוב, ברוכים הנמצאים, שמחות שהצטרפתם אלינו לפודקאסט של קפיטליזם קשוב. אני ריילי שור ואיתי היום שרית נתנאל. אז אני יועצת אסטרטגית ומאמנת מנטלית להצלחה, מפתחת שיטת המפתח ליציאה מאזור הנוחות ופיתוח מסוגלות וחוסן, מנחת קבוצות, מעבירת סדנאות, מנטורית למימוש פוטנציאל ובעלים של חברת ייעוץ וליווי עסקי ושותפה במנטל ביז. שמתמחה בפיתוח אישי, ניהולי ומנטלי, ומלווה ארגונים, מנהלים ובעלי עסקים בהתמודדות עם מצבי אי-ודאות ופיתוח מסוגלות וחוסן. והיום אני נרגשת לארח ולראיין את שרית נתנאל. היי שרית. אהלן. שרית מכוונת אנשים להצלחה בכל מסלולי החיים. היא חובשת שני כובעים מקצועיים במקביל, גיוס והשמת מנהלים, אבחון וייעוץ נומרולוגי. במשך שנים רבות עסקה בתפקידי ניהול בחברות וארגונים, ובעשור האחרון כיהנה כמנהלת גיוס בכירים בקבוצת זאפ. כיום היא הד-אנטרית להשמת בכירים, במקביל לעיסוקה בתחומי ההשמה. שרית התמחתה בשנים האחרונות בזירה נוספת ומשלימה לעולמות הקריירה, והיא בתחום האבחון והייעוץ הנומרולוגי, שבאמצעותו היא מכוונת אנשים להצלחה בכל מסלולי החיים, לרבות בקריירה, בזוגיות, בהולדה, במגורים ועוד. בעבודתה כיום היא משלבת את שתי הזירות האלה, תוך שהיא משתמשת בניסיון העשיר שרכשה בתחום הגיוס וההשמה, ומשאילה כלים רבים מתחום זה לצורך הכוונה לקריירה מותאמת אישית, הנתמכת בחוכמת הנומרולוגיה, ומחזקת את כל מסלולי החיים בו זמנית. אז על מה נדבר היום? אז כמובן שנדבר היום על קפיטליזם קשוב, ונחקור את החשיבות של מנהיגות קשובה בסביבת עבודה, וכיצד התאמה אישית בין עובד לתפקיד מעלה את המוטיבציה והביצועים. נציג כלים פרקטיים למנהלים לזיהוי ופיתוח כישרונות בקרב עובדיהם, נדבר קצת על המודל הנומרולוגי ואיך הוא יכול לסייע לנו לזהות את הכישרונות והפוטנציאל הגלום בכל אדם, ונראה כיצד המודל יכול לסייע להשגת מטרות אישיות ומקצועיות, תוך התמודדות בקבלת החלטות והתמודדות עם אי-ודאות, ונסיים עם שלושה טיפים מנצחים, שיעזרו למנהלים להתאים את הכישרונות של העובדים לתפקידים שמתאימים להם, וככה להגדיל את המוטיבציה שלהם ולטפח סביבת עבודה שבה כולם פורחים. אז הצטרפו אלינו לפודקאסט. שרית, בוקר טוב. תסביר לנו, מה זה המודל הזה שאת עובדת איתו? אהלן רלי, בוקר טוב. ואיזה כיף להיות כאן איתך היום ולהמשיך את הפרויקט המקסים הזה, ותודה שהזמנת אותי. באהבה. ורגע לפני שנצלול ככה לתוך המודל, ברשותך קודם נתחיל בסיפור. נובמבר 2019, אני נמצאת בקומה 35 באחד ממשרדי ההייטק המפוארים של מגדל במרכז הארץ, ואני יושבת ככה בפגישת עבודה עם מנכ"ל חברה טכנולוגית, והוא אומר לי, שומעת? לפני כמה חודשים גייסתי נציגת מכירות לצוות דאטה. על פניו היה נראה שיש לה יכולות מכירה גבוהות, אבל לצערי זה התברר כטעות גדולה. ניסינו מאוד לעזור לה, אבל זה לא הולך. היא בחורה מהממת, אבל עסקאות היא לא מביאה, ואני לא יודע מה לעשות איתה. לכאורה אני אמור לפטר אותה, אבל וואלה, אני לא מסוגל. בקריירה שלי כמנכ"ל נאלצתי לפטר מדי פעם עובדים, למרות אי הנוחות שבדבר, אבל כאילו כשאין ברירה עושים את זה. אבל במקרה הזה מרגיש לי שזה לא נכון לעשות מהלך כזה. היא מאוד פרואקטיבית, מאוד לויאלית, מאוד ערכית, בעלת מוסר עבודה גבוה שאין לתאר. כאילו מאוד קשה לוותר עליה, וחשבתי אולי תרצי לעשות לה איזשהו אבחון ונקבל כך קצת תובנות לגביה. מה את אומרת? ואמרתי למנכ״ל, בטח, אשמח. שבוע לאחר מכן אני מקיימת עם העובדת פגישה אישית, אחרי שהכנתי לה כמובן ככה אבחון מעמיק, שכולל את התכונות, יכולות, עוצמות, חוזקות, פוטנציאלים, מסלולים וכדומה. ואני מזהה שאחת החוזקות שעולות בתוך האבחון שלה, זה יכולת בקרה גבוהה וירידה לפרטים. וככה מתוך היכרות עם הלקוח ועם החברה שלו, אני מציעה למנכ״ל לנתב אותה לתפקידי QA. ולשלב בעבודה שלה גם הדרכות ופרזנטציות ומצגות, כי ככה מאוד ורבלית, ויש לה יכולת מאוד גבוהה בהעברת מסרים. העובדת אומרת שמאוד מעניין אותה, המנכ״ל מזהה ככה את הפוטנציאל ושולח אותה להכשרה מקצועית בתחום. תוך מספר חודשים היא משתלבת בתפקיד החדש ומביאה אחלה תוצאות. אבל מה שהיה מדהים, ששנתיים אחרי אני מקבלת הודעה מהמנכ״ל, שהעובדת מועמדת לקבלת פרס עובדת מצטיינת לאותה שנה.
והוא מספר שהיא תקבל מענק כספי בגובה שכרה החודשי. וכשקיבלתי את ההודעה הזאת חשבתי כמה זה מדהים. זאת מישהי שעוד שנייה הייתה מפוטרת, ובמקום זה המנכ״ל הרוויח עובדת מסורה וסופר מקצועית. העובדת שמרה על מקום עבודתה המפנק, וכולם הרוויחו. וכשהוזמנתי לפודקאסט ועל כך תודתי, חשבתי שקיים קשר הדוק בין קפיטליזם קשוב למודל. כי כשאנחנו מאבחנים ומקשיבים ומתבוננים פנימה, נפתח עולם שלם של הגשמה והצלחה. וואו, שרית, איזה סיפור מקסים שמשלב גם גמישות של מעסיק וגם באמת למצוא לעובד מקום טוב ולא לוותר עליו. אז ספרי לי, מה הכלים האלה שמתייחסים למודל? אוקיי, אז אני בעצם נעזרת באבחון הנומרולוגי ככלי עזר משלים לחקר האדם. האבחון מספק לי בעצם תובנות עמוקות על המבנה האישיותי של הבן אדם, עוצמות, חוזקות, יכולות, כישורים וכלה בפוטנציאלים וחסמים. הוא פשוט עוזר לנו ככה לזהות את הפנימה שלנו, את ה-DNA שלנו, לזהות איזה תחומי עיסוק נכונים לנו, איזה סביבת עבודה מתאימה לנו, וכמובן גם ניתויים וזמנים. באופן עקרוני, הנומרולוגיה ככה מבוססת על נוסחאות, חישובים מתמטיים שמבוססים על תאריך הלידה, ובעצם יוצרים איזושהי מפת דרכים אישית שמנחה כל אחד מאיתנו בנתיב הייחודי עבורו. זה פשוט ככה עוזר לנו מאוד בהתבוננות פנימה. את יודעת, רלי, הרבה פעמים אנשים עושים ככה איזושהי כברת דרך בחיים, בהצלחה. הם נמצאים בצמיחה, בהתפתחות, התקדמות, מגיעים ככה להישגים, לתוצאות, בין אם זה במישור האישי או במישור המקצועי, ופתאום מגיעים לאיזשהו שלב בחיים שהדברים קצת נתקעים, או לא כל כך עובדים, או כבר פחות מסתדרים לנו, או לא כל כך זורמים כפי שתכננו, ואז נשאלת השאלה, מה זה הדבר הזה שפתאום השתנה לנו בחיים? מה בעצם משפיע על ההצלחות והכישלונות שלנו בחיים האישיים והמקצועיים? אז קודם כל ככה כדי להבין את זה, אנחנו צריכים להבין קודם כל מה קורה במוח שלנו. אז אני לוקחת אותך ככה רגע קצת לעולם הנומרולוגיה שלי, כדי להסביר את מה עובר עלינו בעצם באותו תהליך. אז למעשה יש לנו שתי מערכות הפעלה במוח. יש את החלק הלא מודע, את המוח הלא מודע, זה האזור האחורי של המוח, שהוא נקרא האזור הלימבי של המוח, זה האזור הכי ותיק, הכי קדמון, הכי הישרדותי, שם בעצם יושבים המסלולים שנמצאים בתוך מפת הדרכים שלנו, כאילו סוג של התוכנית שלנו, כמו הווייז האישי של הבן אדם, שיש שם המסלולים שמדברים על סביבתיות, סביבת עיסוק, זוגיות, הולדה, מגורים וכדומה. ויש את המוח המודע, שזה החלק הקדמי של המוח, החלק הפרפרונטלי נקרא, והוא האזור היותר מודרני, יותר מתקדם, שם יושבים בעצם הרצונות והשאיפות שלנו. בין גיל 18 לגיל 26, כל אחד מאיתנו יוצא ל-18 שנות ניסוי וטעייה, כל אחד לפי חישוב אישי. מה קורה בשנות הניסוי וטעייה? אנחנו מתחילים לצאת לדרך ולעשות את הבחירות שלנו, בוחרים מה ללמוד, במה לעבוד, איפה לגור, זוגיות, כן, לא, כל אחד בבחירות שלו. מה קורה אחרי 18 שנות ניסוי וטעייה? אנחנו מגיעים לגיל הבינה. מה זה גיל הבינה? גיל הבינה, הנשמה מבקשת דיוק. זה בעצם גיל הידע. אנחנו נבדקים לראות האם המסלולים שבחרנו מתוך האזור הזה של המוח הקדמי, האם הם תואמים לנתיבים שצרובים בתוך תת המודע שלנו. אם בחרנו לנסוע במסלולים שנמצאים במפת הדרכים ועשינו את הבחירות הנכונות, זאת אומרת אמרנו כן למה שצריך ולא למה שלא צריך, אז אנחנו נחווה איזושהי זרימה חיובית בחיים, צמיחה, התפתחות, החיים זורמים בטוב, מה שנקרא חיים תותים. לעומת זאת, אבל אם אנחנו נוסעים בנתיבים שלא קשורים למערכת המסלולים שלנו, ותת המודע מתחיל לזהות שיש חוסר הלימה מהותי בין הרצון המודע שלנו לבין המציאות שמוכתבת על ידי הקודים בתת המודע, אנחנו מגיעים לגיל הבינה ושמה מתחילים להופיע קצת רעשיים או טריגרים או כל מיני הפרעות בשגרת החיים שלנו שגורמים לנו לאיזושהי טרנספורמציה, לצאת מאזור הנוחות שלנו ולחשב מסלול חדש. אז לפעמים באמת ככה הרעשים האלה מאוד קטנים ולפעמים הרעשים האלה קצת יותר משמעותיים, אבל בעצם ככה מה שחשוב להבין שהמטרה של כל התהליך הזה לקחת אותו בסופו של דבר לאיפה שאנחנו צריכים להגיע. וואו, מעניין. כשאת מדברת על יציאה מאזור הנוחות, זה ישר מחבר אותי למודלים שאני עובדת איתם, בעיקר מודל מפתח של יציאה מאזור הנוחות, ובאמת מסקרן אותי לדעת איך אני יודעת שאני צריכה לחשב מסלול מחדש. ממש שאלה מצוינת, אני אסביר. את יודעת, הרבה אנשים בוחרים מקומות עבודה, קריירה, לימודים, זוגיות, מגורים, על פי השפעה סביבתית, השפעה חברתית, מגדרית,
בין אם זה לרצות את ההורים או את בני הזוג, או ללכת בעקבות איזשהו טרנד חברתי, שלא בהכרח מתאימים לנתיבים שנמצאים עבורם, אבל ממשיכים להיות שם מסיבות שונות, אם זה וכמו האגו שאמרת, או גם הפחדים. ההחלטה, סליחה, כמו שאמרת, גם כן. ההחלטה מתבצעת יחסית בגיל צעיר. נכון, בדיוק. ההחלטה מתבצעת בגיל צעיר, ואנחנו בגיל צעיר מאוד מושפעים גם ככה באמת מהשפעה סביבתית, חברתית, אם זה לרצות את ההורים או בני הזוג, או אפילו טרנד חברתי, שלא בהכרח מתאימים לנתיבים שנמצאים בתוך מפת הדרכים שלנו, אבל ממשיכים להיות שם. אם זה ככה באמת בגלל האגו, או הפחד, או השכר, או כל מיני שיקולים כלכליים, ואז בגילי בינה אנחנו נאלצים לחוות ככה רעשים בתכנון מסלול מחדש. אז לפעמים הרעשים יכולים להיות כשאנחנו כאילו קמים בבוקר ומרגישים שלא טוב לנו במקום עבודה, לפעמים הרעשים יכולים להתרחש בזוגיות, בקריירה, בפרנסה, או חלילה בבריאות, בחלקם או בכולם, לפעמים הרעשים קטנים, לפעמים הם משמעותיים יותר, אבל משהו גורם לנו לאי נוחות במטרה לקחת אותנו לאיפה שאנחנו אמורים להיות. אני יכולה לספר לך רלי, לפני שנתיים פנתה אל האישה, בת 41, האימא לשלושה, סמנכלית כספים, באחת מחברות ההייטק המוכרות לכולנו, אישה שמוערכת מאוד בכל הזירה המקצועית שלה. והיא אומרת לי, תראי שרית, אני המון שנים בתחום של הכספים, אני נחשבת כמישהי שמאוד מוערכת בעבודתה, עשיתי דברים גדולים, הגעתי להישגים מרשימים, אבל לאחרונה אני כאילו מרגישה שאיבדתי את התשוקה שלי לתפקיד, והיא אומרת לי, אני אפילו לא יודעת להסביר את זה, אבל משהו כבר לא עובד לי שם יותר. אני מרגישה שאני כבויה, שאני פועלת על אוטומט, שכאילו שום דבר לא ממלא אותי יותר, ולאחרונה הגעתי למצב שאני לא מסוגלת לקום בבוקר. ואני שואלת אותה, מה הכוונה? מה הכוונה לא מסוגלת לקום בבוקר? והיא אומרת לי, פיזית, פיזית, הגוף שלי מסרב לקום. יש לי משפחה מדהימה, והזוגיות בסדר גמור, והילדים מקסימים, והמצב הכלכלי מצוין. ויחד עם זאת, אני כאילו לא מצליחה להרים את עצמי ליום עבודה חדש. וואו. והיא אומרת לי, לאחרונה ככה שיתפתי את הבעלים של החברה בתחושות הכבדות שלי, והם מבחינתם היו מקסימים. הם באמת מאוד ניסו ככה לגוון לי את התפקיד, לספק לי תחומי עניין נוספים, לעשות לי קצת שינויים, אבל הרגשתי שזה לא, זה לא, זה לא מה שאני מחפשת. ומשהו ככה עמוק פנימה מאותת לי שאני כנראה לא במקום הנכון. את יודעת, ואני מקשיבה לה ואני שומעת אותה, ובאותו רגע אני מבינה שמה שחוכמת הנומרולוגיה מלמדת אותנו כל כך רלוונטי במקרה הזה, שלפעמים אנחנו נוסעים במסלולים מסוימים בחיים שלנו. גם אם זה מסלולים שהם מאוד בכירים ומאוד משמעותיים, אבל ברמת הנשמה, ברמת ה-DNA, ברמת מה באנו לכאן לעשות, לפעמים אומר לנו משהו אחר לגמרי. ייתכן שמה שהניע אותנו בשנות ה-20 לחיינו, היום כבר פחות מושך אותנו, והגענו לאיזשהו שלב בחיים שאנחנו ככה צריכים לבחון את חיינו מחדש, את הצרכים המשתנים שלנו, את סדרי העדיפויות שלנו, להבין מה מערכת ההפעלה הפנימית שלנו מבקשת מאיתנו, ולבחור. ומה שהיה ככה באמת עם אותה סמנכלית כספים בחירה ומוכשרת, הוא דבר מדהים. עברנו ככה איזשהו תהליך של פגישה של אבחון ומיקוד ומציאת נתיב חדש, והיא גילתה עולם חדש של אפשרויות והחליטה לעשות שינוי, ואז החליטה שהיא הולכת על מיזם מאוד גדול, ככה ניצלה את כל היכולות שלה מהתחום של הכספים, והתחילה לגייס כספים ולהקים מיזם מאוד גדול בשיתוף עם משרד הרווחה ועירייה בדרום, והם הקימו פשוט מרכז לנוער לגמילה מסמים. ומאותו רגע המיזם הזה הלך וגדל והשפיע מאוד על החיים שלה. היא עומדת היום בראש המיזם וזה ממש שינה את החיים שלה. הלב שלה חזר לרקוד, התשוקה שלה חזרה. לא רק שזה השפיע על החיים שלה, זה השפיע על חיים של אלפי אנשים בישראל ובכלל, בזכות אותו חישוב מסלול מחדש שהיא עשתה, ובזכות גם הכלים של האבחון שעזרו לנו לעשות את זה ביתר בהירות. וואו, ממש סיפור מעורר השראה. אז בעצם אנחנו כן. מבינים שאפילו הגוף יכול לאותת לנו מתי צריך נכון. לעשות חישוב של מסלול, אבל ספרי לנו רגע איך המודל עוזר לנו בעצם לקבל החלטות. החלטות כאלה אוקיי. שישפיעו על ההצלחה, כמו בסיפור שתיאר, שבסופו של דבר יגיע למקום הרבה הרבה יותר מוצלח, גם נכון. מבחינתם וגם מבחינת אחרים. נכון. אז באמת חלק מהמודל הזה עוזר לנו גם לקבל החלטות. רלי, את מכירה את התחושה הזאת שלפעמים אנחנו ככה עומדים בפני צומת דרכים, לא בטוחים לאיזה כיוון לפנות, ואנחנו צריכים לקבל החלטה שהיא קריטית, ואז אנחנו מוצאים את עצמנו ימים שלמים, שוקלים את האפשרויות ומתקשים לקבל לגמרי. החלטה. אז כי מוכר, באמת, מוכר. בדיוק, אז כולנו ככה באמת חווים את זה, כי באופן טבעי ההתלבטויות הן חלק בלתי נפרד מהחיים, אין מה לעשות, הן מלוות אותנו בכל שלב בחיים, החל מבחירות קטנות ועד להחלטות גדולות, כמו
קריאת קריירה או בחירת בן זוג, ובסך הכל זה בסדר, כי זה מעיד על כך שאנחנו אנשים חושבים, אנחנו רוצים לקבל החלטות מושכלות, את ההחלטות הטובות ביותר עצמנו, וזה בסדר. אבל לפעמים אנחנו מרגישים שההתלבטויות יכולות להיות מתישות, שהן מעכבות אותנו מלפעול, והן גורמות לנו ככה להרגיש חוסר ודאות, ואי שקט, ואי נינוחות. אנחנו מרגישים שלא מצליחים לקבל החלטה, והלוואי שרק היה את המישהו הזה, שיעזור לנו לעשות איזשהו זום אאוט, ולהתבונן איתנו פנימה, ולעזור לנו לקבל החלטה מושכלת, ולהתקדם בביטחון. אז מה עושים באמת במצב כזה? אז כאן המודל של האבחון יכול להיכנס לפעולה. זה בעצם כמו מפה אישית שמכוונת אותנו בתוך כל הסבך הזה. ואיך זה עובד בעצם? אני יכולה ככה לשתף אותך שלפני שנה הגיעה אליי לפגישת ייעוץ עורך הדין בת 38 מאחד הבנקים הגדולים. והיא אמרה לי, תראי, לפני חודש קיבלתי הצעת עבודה בלינקדין. פנה אליי מנכ"ל מאחד הסטארט-אפים השווים והציע לי לבוא לנהל את המחלקה המשפטית שלהם. אני כמובן לא יכולה לחשוף את שמם מטעמי דיסקרטיות, אבל כאילו אחת החברות השוות שיש. בשבוע ימים אני מתהפכת במיטה, היא אומרת לי, מצד לצד, ולא מצליחה לקבל החלטה, האם לקחת את ההצעה הזאת, או להישאר במקום הנכוני, הנוכחי. וישבתי עם בעלי, היא אומרת, אלינו טיעונים, בעד ונגד, יתרונות וחסרונות, ואני לא שלמה עם שום החלטה, וזה כאילו ממש מכניס אותי למתח. ואני אשמח לשמוע מה את חושבת, האם הצעד הזה נכון עבור. אז עברנו ככה באמת תהליך של אבחון ופיצוח מסלולים והתבוננות פנימה וסביבת עיסוק והתאמה וכדומה. ובעצם תוך כדי אבחון אני מבינה שהמעבר הזה לסטארט-אפ הוא פחות מומלץ עבורה. זאת אומרת, אין פה איזושהי המלצה כללית, אלא יש פה המלצה שהיא מאוד ספציפית. למה? כי זאת אישה שמאוד זקוקה לעבודה שתיתן לה איזשהו ביטחון בארגון שהוא גדול ויציב, ופחות לריגושים ולקיחת סיכונים למען תמורה כספית גבוהה יותר. ואת זה את רואה מתוך המספרים. זה מתוך, ממש מתוך היכולות והכישורים שלה, והסביבת עיסוק שמתאימה לה, ממש ככה אפשר להיכנס לעומקים מאוד עמוקים בתוך כל התהליך הזה. וואו. והיא, כן, היא כמובן הייתה מודעת לכל זה, כן, זה לא שחידשתי לה עכשיו שהיא צריכה ביטחון, אבל לפעמים אנחנו כל כך עסוקים בשאלות של מה אם, שאנחנו כאילו מאבדים קצת את הפרספקטיבה. והאבחון הזה זה כאילו כמו פנס דרך עבורה, שעשה לה איזשהו שיקוף על מה שהיא יודעת, ועזר לה לראות בבירור את התמונה המלאה. וזה בעצם הערך של הכלי הזה. ואז כמובן בעקבות האבחון היא החליטה ככה להישאר בארגון הפיננסי שבו היא עובדת. 3 חודשים אחרי מתקשרת אליי, נרגשת, והיא מעדכנת אותי שהיא קיבלה קידום, והיא מרגישה שהמקום הזה יציב לה וטוב לה, כן. והקטע שהיא אומרת שבעלה אמר לה, תשמעי, כל כך הרבה זמן התלבטנו על זה, אז מה עזר לך לקבל החלטה? והיא אמרה לו שהתהליך הזה של ההתבוננות פנימה נתן לה הרבה בהירות, זה כאילו עזר לה להסיר ספקות, לנקי הרגשות אשם, ופשוט עשה לה סדר והפחית חששות. נפלא. את בעצם מתארת פה מודל שהוא מודל רך, ואם אני רוצה לקחת נכון. את זה רגע לעולם של המנהלים, לעולם העסקי, הרבה מנהלים מודדים הצלחה ניהולית כהצלחה עסקית. אז נכון. איך את מצליחה בעצם להסביר להם את הקשר בין מודל רך, שמחבר את הבן אדם לפנימיות שלו, הוא מסתכל פנימה, הוא בודק מה טוב לעצמו, הוא מדייק לעצמו, איך את מסבירה להם שבעצם להשתמש במודל כזה רך הוא נכון להם, עסקית, כלכלית? זה באמת שאלה מצוינת. תראי, אני מדברת איתם הרבה על הקשר בין תשוקת העובד והצלחת הארגון. ואנחנו רואים את זה במיוחד היום בתקופת המלחמה. עובדים שמרגישים מחוברים למשמעות של העבודה שלהם, בעלי מוטיבציה גבוהה ומרגישים שיש להם תמיכה מהארגון, הם אלו שמסייעים גם בתקופות קשות כמו מלחמה ועוזרים לארגון להתמודד עם האתגרים בצורה יעילה יותר. זאת אומרת, בזמנים של משברים כמו מלחמה, לא רק אנשים פרטיים באמת חווים קשים עצומים, גם חברות, ארגונים, בעלי עסקים, מתמודדים עם אתגרים מאוד רבים ומגוונים, בין אם זה פתאום ירידה בפעילות או לחילופין עומס בעבודה, בעקבות היעדרות של עובדים, גיוס של אנשי מילואים, פתאום יש איזשהו צורך להתמודד עם משימות חדשות, התמודדות עם מצבי חירום, קושי ככה לשמור על המוטיבציה של העובדים, כולנו ככה באמת כל כך דרוכים ומתוחים ובמצב רגשי כל כך עמוק, ודווקא ברגעים האלה החיבור של העובדים למשמעות של העבודה הופכת להיות חיונית
יותר מתמיד. גם המחקרים מראים שכשאנחנו מאפשרים לעובד סביבת עבודה ועשייה שבה הוא פועל מתוך מוטיבציה, אלה פרמטרים שמאפשרים לנו בסוף לשמור אותו באנרגיה גבוהה ולהגביר את המחויבות שלו לארגון. וכשאני מדברת איתם ככה על הקשר הזה, אז זה עושה שם שכל, זה עושה שם באיזושהי הבנה שבסופו של דבר זה משהו שיכול לשרת את כולם, גם את הארגון וגם את העובדים, וכולם מרוויחים מזה. ובסוף זה משיא ערך, כן. את כן. יכולה לתת לנו דוגמה איך בפועל את מיישמת את כל המודל והתהליך שתיארת לנו? כן, בעצם בחברות וארגונים אני משתמשת בכלי הזה בעיקר לאבחוני עובדים, מתן חוות דעת, פשוט לתת כדי זווית ראייה נוספת, זה לא במקום תהליך גיוס, זה פשוט עוד איזושהי זווית ראייה, עוד איזשהו ערך מסוים, שעוזר פשוט לקבל החלטה. למשל, אם יש שני, נגיד, שני מועמדים שמגיעים לשלב הסופי בתוך תהליך גיוס, ושני המועמדים מצוינים, ושניהם מוכשרים, ושניהם בעלי ניסיון מתאים, אבל כאילו בסוף אתה צריך לבחור את האחד, ואתה מתקשה לעשות את זה. אז פה אני בעצם נעזרת באבחון ככלי עזר משלים, כדי לקבל תמונה מלאה יותר על כל אחד מהם, לראות ככה זווית ראייה נוספת במבנה אישיותי, בסביבת עבודה מתאימה, את ההתאמה למנהל הישיר, את החיבור ביניהם, וזה עוזר פשוט לקבל איזושהי החלטה מושכלת יותר. אני גם נעזרת בזה בשימור עובדים, כמו במקרה של האשת מכירות שדיברנו עליה, שעשינו לה הסבה לניהול צוות ניהול צוות QA, אז בעצם מספק לנו תובנות איך אפשר לעזור לה בתפקיד החדש. וכמובן, אנשים פרטים שמגיעים לייעוץ קריירה, להכוונה כזאת או אחרת, נמצאים בפרשת דרכים, בהתלבטויות, אנשים שחווים טריגרים כאלה ואחרים, אז בעצם אני נעזרת באבחון הזה ככה ככלי להכוונה. מעולה, ואת יכולה בעצם לתת למנהלים שמאזינים לנו כלי, איזשהו טיפ, איך הם יכולים ממש להשתמש בזה, איך הם יכולים לנטר כישרון, כמו כן. שתיארת לנו, ולשמר את העובד, ממש טיפים פרקטיים שהם יוכלו להשתמש בטח, בהם? בשמחה. אז אני יכולה ככה באמת לתת שלושה טיפים עיקריים למנהלים, של איך בעצם אפשר לנטר כישרון שיהפוך לכלי מקדם, שמשמר גם את מקדם את הארגון וגם משמר את העובד. אז בעצם השלב הראשון זה מה שנקרא בחינת כישורים. אנחנו קודם כל רוצים לבחון מהם החוזקות איתן מגיע עובד מהבית, מה החוזקות ומה העוצמות בתוך המבנה האישיותי שלו. אתם מכירים את העובד שלכם, אתם יודעים איך הוא מתנהל, אז בואו תבחנו רגע ותסתכלו, האם לעובד יש יכולת ניהול והובלה, האם הוא מתאים לתכנון וראייה אסטרטגית, האם החשיבה שלו יצירתית, כמה הוא מסוגל לנתח נתונים ולרדת לפרטים, מה היכולת המכירה שלו, איך הוא פועל במצבי לחץ, איך הוא מסתגל והאם הוא מסתגל מהר לשינויים, מה צורת החשיבה שלו, מה השאיפות שלו, מה היכולות שלו, מה אזורי הנוחות ואזורי הקושי שלו, איזה סביבת עבודה מקצועית וחברתית מוציאה ממנו את המיטב של הפוטנציאל, כדי שהוא גם יממש את עצמו וגם את הצוות ואת הארגון. אז בשלב הראשון אנחנו כך רוצים לזהות את הכישורים. בשלב השני זה פשוט מעגל כזה של מה שנקרא כישורים, תשוקה ותרומה. ואז במעגל השני אנחנו רוצים לבדוק איפה נמצא את התשוקה והתרומה של העובד. תבדקו איתו מה הוא אוהב לעשות, מה מניע אותו, מה מקורות המוטיבציה שלו, תשאלו אותו מה הוא היה עושה בחינם, גם אם הוא לא היה מקבל על זה כסף. כשהמטרה היא בעצם להבין מה הדברים שבאמת מדליקים אותו. תבררו מה מסקרן אותו, איזה נושאי שיחה מועדפים עליו. לפעמים יש נושאי שיחה שאנחנו מנפתים את עצמנו אליהם באופן טבעי, וזאת דרך מאוד מעניינת לבחון איזה נושאים מעניינים אותנו, מה קל לו לעשות, איזה דברים הוא עושה מחוץ למסגרת עבודתו, למשל כתיבה או רכיבה על אופניים או מוזיקה, זאת אומרת מה הדבר שכשהוא עושה את זה הוא יכול להמשיך עוד ועוד ועוד מבלי להתעייף ומבלי להרגיש שהזמן חולף, מה הדבר שהוא אוהב לעשות כילד. בעצם כל הבירור הזה מאפשר לנו לקבל אינפורמציה על הכישורים שלו ועל היכולות שלו, ולהבין באופן יצירתי איך אנחנו יכולים למנף אותם לטובתו ולטובת הארגון. ואז אנחנו עוברים לשלב השלישי, שזה מינוף כישורים. אנחנו אוספים את כל הנתונים שאספנו, ורוצים רגע לחשוב בצורה יצירתית איך אפשר למנף את התשוקה שלו ואת התרומה שלו לארגון. למשל, אם יש נגיד אדם שזיהינו שהוא נגיד אוהב לרכב על אופני הרים בשעות הפנאי, זאת אומרת שזה אדם שיש פה איזשהו ערך שהחופש חשוב עבורו, וכשנשים נגיד אדם כזה מול מחשב מהבוקר עד הערב בחדר סגור, זה כאילו סוגר עליו.
ולכן עדיף אולי לשלב בעבודה שלו ככה, נסיעות ללקוחות, עבודה מחוץ למשרד, כאילו לאפשר לו את המרחב ואת החופש לפעולה. או אם למשל אדם שתכונת היצירתיות מפותחת אצלו מאוד, והוא נגיד נמצא בתפקיד שלא מאפשר לו לבטא את הכישורים היצירתיים שלו ולהביא רעיונות יצירתיים, דבר כזה יכול להרוג אותו. רמת המוטיבציה והיכולת שלו להביא תוצאות יורדת משמעותית, אבל לעומת זאת הוא יפרח כשנאפשר לו מרחב של יצירתיות בעבודתו. את יודעת, היה לי מקרה בחברת הייטק שזיהינו עובדת שהיא מאוד מאוד יצירתית, מנהלת בחירה בתחום ההנדסה והטכנולוגיה, אבל התפקיד שלה לא כל כך אפשר לה להביא את הכישורים היצירתיים שלה לידי ביטוי. ואז פתאום המנהל הציע לה להקים ערוץ פודקאסט פנימי בתוך החברה, שהיא תראיין עובדים וכל אחד יביא ככה את הערך שלו, וזה פשוט היה מדהים לראות, קודם כל זה היה באמת פרויקט מדהים, אבל זה גם היה מדהים לראות איך זה פתאום החיה אותה, איך זה הוציא ממנה משהו אחר, איך פתאום זה השפיע גם על העבודה שלה כמהנדסת. אז זה באמת ככה, אני חושבת שאלה הטיפים האלה שגם בלי איזה שהם מבחונים מיוחדים, אתה יכול ככה באמת לבוא ולזהות את הדברים האלה אצל עובדים. איזה פתרון יצירתי, ואיזה אפשרות של המנהל לראות. זה הייתה באמת הברקה, כן. במכלול. גם הברקה וגם קפיטליזם קשוב, אפרופו, שהמנהלים מגדילים רגע ככה את ההקשבה ואת הרצון ככה באמת לעזור ולפתור בעיות בצורה יצירתית, אז אתה באמת פתאום מקבל עולם שלם של הגשמה. לגמרי. אז בעצם קודם בוחנים את הכישורים, אחר כך מוודאים עם העובד איפה נמצאת התשוקה שלו, מה הוא מרגיש שהוא יכול לתרום, ואמרת משהו מקסים, אפילו מחזירים אותו לחשיבה מה הוא היה עושה כילד, ואחר כך את כל הדבר הזה פשוט ממנפים, ומתוך זה באמת נותנים ערך גם לעובד וגם לארגון. נכון, נכון, בהחלט, גוזרים את המסקנות ובונים ככה באמת את הערך לגמרי. אז לסיום, הייתי רוצה לשאול אותך, מה המסר העיקרי שאת רוצה שהמנהלים ששומעים אותנו ייקחו מהפודקאסט הזה? אוקיי, אז המסר המרכזי, אני חושבת שככה, הרבה פעמים אנחנו נוטים להדביק תוויות לאנשים, ולהניח שהם טובים רק בתחום אחד. והאמת היא שכל אחד מאיתנו הוא עולם ומלואו, עם מגוון רחב של כישורים ויכולות. ואם אנחנו בעצם נלמד לזהות ולנצל את הפוטנציאל המלא של כל עובד, אנחנו יכולים לבנות צוותים חזקים יותר ולעודד מצוינות בכל הרמות. כי כשאנחנו מאפשרים לאנשים להיות עצמם ולהתפתח בכיוונים שהם נכונים עבורם, אנחנו בעצם יוצרים סביבת עבודה דינמית ויצירתית, שבה כולם מרוויחים. וואו, שרית, זה היה לי ממש מרתק. את באמת עושה שילוב גם של המקום האישי, גם של המקום הארגוני, גם של ראיית העובד, גם של ראיית הצרכים של הארגון, ובעצם נתת לנו פה מודל שמדבר על איך לנטר כישרון בתוך הארגון, ואז בעצם לסייע לתחושת ההתפתחות גם של העובד וגם של הארגון, ונתת לנו פה ממש טיפים פרקטיים איך אפשר לממש את זה. אז ממש תודה רבה, נהניתי תודה מאוד. לך, רלי, תודה רבה שהזמנת אותי, שמחתי מאוד. ניפגש ביי בפודקאסט ביי. הבא.